Good morning, friend. Good morning, Zevia. Good morning, good morning. We are organized all the tackle, the road, and we will wait the guide. We need to buy the license for today. זה מהתקיפה של אתמול? כן, אמרתי לך. די. רואה? אז תקף. לא יודע. נקווה שיהיה טוב היום. הדייג עצמו פשוט, זה לזרוק, לתת לנוצה לרדת במורד הנהר בזרם ולגלגל. אז זה הרבה מזל. והיכולת הטכנית פה רק אחרי התפיסה באה לידי ביטוי. אז נקווה להינעל. תראו חברים, זה כל התיעוד של כל התפיסות. שימו לב שככל שהמים עלו בנהר יש יותר תפיסות. ככה זה כל יום, יש בודקה שאחרי כל תפיסה מישהו בא ורושם את כל הנתונים. למשל אתמול. ב-10 בבוקר, 11 בבוקר, 11 בערב, בלילה. השם של מי שתפס, בציוד ג'ירג'ור, ו-10 קילו, 9.8 ו-7.5. ציוד ג'ירג'ור זה כמו שהראיתי לכם אתמול, בסרטון הקודם, שזה המשקולת עם לידר של, לידר ארוך עם נוצה. מדהים. תבינו שאתמול, כשהמים היו נמוכים, נתפסו 3, והיו המון דייגים במשך כל היום. This is 2 years ago in the same day. Yes. 500 cube. And now how much? It's around 140. It's a lot of different. Yes. Yeah. So in this day before 2 years ago, they catch how much fish? All of this? 27 fish. And we can take 42. And we see also 200 and 50. Okay. Amazing. We are now in the spot that the guide recommend us. We here almost 1 hour. We just drop and wait. When the fly goes down, I need to bring it back. That's it. I say it little bit boring. למעשה זה די משעמם, כי כל מה שעושים זה רק לזרוק, לחכות שהמשקולת והנוצה ירדו במורד של הנהר ולגלגל בחזרה. אם יהיה לך מזל, תתפוס דג. And if you don't have a luck, it will stuck. הרבה אנשים מאבדים פה ציוד. So, Yoran. Yeah. Hi, how are you? Thanks a lot. You can explain me again about the Zander. So
it's a good place for salmon, but you say that we catch also. Yeah, I see the little fish. They attack them. They start jumping, you know, something's hunting. Okay, with a wobbler lure? With a lure or a wobbler or anything, you have to take it slow because they take it fiercely. Okay. But you should retrieve it. So yeah. Okay, we will try it. Thank you very much. Thank you. ממה שהבנו מהבחור המקומי, הסלמון בכלל לא תוקף כי הוא רעב, הוא תוקף כנראה בגלל טריטוריה. הם אוכלים בים והם עולים בנהר רק בשביל להזדווג, והם לא אוכלים כלום. אז באמת זה עניין של מזל שאם הנוצה עוברת לידו אז הוא יכול לתקוף בגלל טריטוריה או מכל סיבה אחרת. זה לא כזה פשוט, זה לא קל, אבל אנחנו ננסה. בעיקר המקומיים באים לפה בערב, ומה שהוא הסביר על הזנדרים שהם יכולים לתקוף זה המקום הזה. זהו, נלך לאכול צהריים ונחזור בערב. יואו, איזה זנדר מדהים, איזה יופי! תרים את החוט. אחי! מדהים! שמעון! שיחקת אותה. 1-0, אחי. 1-0, אבל ההתערבות על סלמון. בתוקף. אבל כל הכבוד, אחי. תניח אותו פה. שים אותו במים שלא ימות. ‫1.96 ליברה. ‫זה בדיוק כמעט, כמו שאמרתי, ‫900 גרם. ‫שימו נותן לנו עוד פייט. ‫איזה פרץ, יפה! ‫ברכונת הזאת שמקודם שמנו את הזנדר, המים ירדו, נעלמו מכאן. שמעון, בוא נשקול אותו. יפה מאוד, כל הכבוד. אלוף. הוא שוקל 1 ליברה. 1 ליברה, שחרר אותו. אחי, עכשיו 10:30. 10:30, עד שנעלה, נסיים שם, נדוג שם ונלך. איזה שביל, כמו בסרטי אימה. חבר'ה, לחיים. נמשיך לדוג עוד מעט. This is not so good. This is not so good. If you come August, the next month, you will catch 5-6 kilos. Here? Here, yes. Zander. Zander, yes. Temperature need to go to up to 25 degrees. Now it's 20. It's good. Yeah. So you catch a thing? Yes, yes. The record here, 10 kilo. You have in the camping. Okay. Camping, you eat lunch, you will see on the pallet. They have on the wall. 22 kilo. 10 kilos. Why? Catch. What? Come. Bye-bye. Thank you very much. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Good night.